מיכאל סולומון ונעשה לכם קראטה, זה לא יעזור לכם. כטב"ם ראשון ב2 בלילה אנחנו מפרקים, כטב"ם שני ב3:59 אנחנו סוגרים צעירים, כטב"ם רביעי 5:68 שאפילו אין דקות כאלה בישראל. אנחנו עושים לכם ג'אז, עובדים בשמיים כמו כוכבים, עושים לכם מצעד דגלים. כולם להרים ידיים לשמיים, זה מכרים אותו טל מוסרי, שולח אתכם עידו מוסרי, עושה לכם חבל על הזמן. לא יקרה ולא יהיה, אנחנו מדינת ישראל חזקים, חזקים נורא נורא. אנחנו נטיל עליהם קללה איראנית, מה שאומרים בישראל, מניאקים אחו שרמוטות מזונות. במסר ישיר לאחמדינג'אד, כל האיראנים, אתם תשלחו כטב"מים, אנחנו נשלח לכם מנות של סושי כאלה, סולומון, ונעשה לכם קראטה, זה לא יעזור לכם. Senhor Jesus, a sua alegria é a nossa força. Pai de poder, não rejeita, Senhor, a nossa fraca pessoa, não rejeita, Senhor Jesus, a nossa oração, mas recebe, meu Pai, שאפילו אין דקות כאלה בישראל. אנחנו עושים לכם ג'אז, עובדים בשמיים כמו כוכבים, עושים לכם מצעד דגלים. כולם להרים ידיים לשמיים, זה מכרים אותו טל מוסרי, שולח אתכם עידו מוסרי, עושה לכם חבל על הזמן. לא יקרה ולא יהיה, אנחנו מדינת ישראל חזקים, חזקים נורא נורא. אנחנו נטיל עליהם קללה איראנית, מה שאומרים בישראל, מניאקים אחו שרמוטות מזונות. במסר ישיר לאחמדינג'אד, כל האיראנים, אתם תשלחו כטב"מים, אנחנו נשלח לכם מנות של סושי כאלה עם סולומון, ונעשה לכם קראטה, זה לא יעזור לכם. כטב"ם ראשון ב2 בלילה אנחנו מפרקים, כטב"ם שני ב3:59 אנחנו סוגרים צעירים, כטב"ם רביעי 5:68 שאפילו אין דקות כאלה בישראל. אנחנו עושים לכם ג'אז, עובדים בשמיים כמו כוכבים, עושים לכם מצעד דגלים. כולם להרים ידיים לשמיים, זה מכרים אותו טל מוסרי, שולח אתכם עידו מוסרי, עושה לכם חבל על הזמן. לא יקרה ולא יהיה, אנחנו מדינת ישראל חזקים, חזקים נורא נורא. אנחנו נטיל עליהם קללה איראנית, מה שאומרים בישראל, מניאקים אחו שרמוטות מזונות. במסר ישיר